אז מה קורה חברים? אתם בערוץ חמסין, ערוץ שמביא רק דברים מזויים מסין. קודם כל, לפני שאני מתחיל, אני רוצה להגיד לכם תודה על תגובה שרשמתם לי למטה. אם אני אחתוך אנטי-סטרס או לא, אז הבנתי שכן רוצים שאני אחתוך אנטי-סטרס, אז אני אבחר 5 אנטי-סטרסים יפים, שעלו עשיתי עליהם סרטון, שאני אעשה עליהם סרטון, ואז לסרטון הבא אנחנו פשוט נחתוך אותם ונראה מה יש בפנים. ובינתיים שהחברות שלי מחכות בדואר ואני צריך לבוא לקחת אותם, הגיע לי הבית חבילה אחת. האמת, מה זה לבית? זרקו את זה ליד הדלת. אוקיי, אז בואו נראה מה יש לנו בפנים. או, מה זה? מה זה, שלחו לי ממתקים מסין? באמת? תסתכלו. חברים, אני בשוק, שלחו לי ממתקים מסין. אני לא זוכר שאני הזמנתי אותם. אני צריך לבדוק באמת לפי ההזמנות שלי אם אני הזמנתי את זה אי פעם, אבל אני לא זוכר שהזמנתי שוקולדים ודברים כאלו. וואלה, אני בהלם, באמת. טוב, בוא נפתח. ניתם, אני יודע. אם זה מסוכן, לא מסוכן, מה אתם אומרים? לטום או לא לטום? טוב, בוא נפתח נראה אחת. וואלה, זה באמת שוקולד. בוא נראה. זה לא שוקולד בכלל, תראו, זה נפתח באמת כמו שוקולד, אבל יש פה משהו מוזר. בואו נפתח. חכו, זה לא שוקולד בכלל, זה פלסטיק. וואלה, ממש בפנים יש בפנים, מה זה? יד. וואלה, תקשיבו, יש בפנים יד עם דם ו... איזה גועל נפש, זה באמת דבר הזוי. אבל אני לא זוכר שהזמנתי את זה. תסתכלו, זה יד. תסתכלו בפנים, זה היה ארוז כמו שוקולד, ובפנים היה דבר כזה, ובפנים יד. תסתכלו על זה. אוי אוי אוי, אני גם לא יודע מה אפשר להגיד על הדברים האחרים. יאללה, בואו נפתח את אחת כזה, תסתכלו. בואו נראה מה זה זה. מה זה, סינים רצו שאני איתם את זה? תסתכלו, באמת. תסתכלו על זה. זה פלסטיק. מה יש בפנים? יש בפנים. איזה דבר עזוי ברמות. תקשיבו, תראו מה זה. אני לא יודע איך לתאר את זה, זה... כאילו בן אדם עם הפרצוף פתוח ולשון. תסתכלו על זה, איך זה נראה. גומי כזה. מה אתם אומרים? זה דבר באמת באמת נראה לי חוץ מהמסיכה הזאת של הילד שראיתם. דרך אגב, תודה לכולם שאמרו שהאכבר צריך לזרוק אותו על השולחן או על הקיר, שזה נפתח. כן, באמת ניסיתי וזה כן ככה, בגלל זה הוא גם דביק. אז תודה רבה לכולם מי שכתב לי בתגובה. בואו נפתח את כולם, באמת. בואו נפתח, תסתכלו על זה. בואו נפתח. מה יש לנו פה? תראו. זה נקרא שוקולדים מסין. מה יש לנו פה? וואי. בואו נה, יש פה דברים עזויים ברמות. תסתכלו, זה כמו חצי בן אדם, חצי... תסתכלו על זה. זה קטלני, באמת. יאללה, בואו נפתח עוד. בואו נפתח את כולם. תראו איזה קטעים, ואני לא זוכר. וואי וואי, טוב שאני לא אכלתי את זה. סתם, אני לא הייתי אוכל כי זה, ראיתי ישר שזה פלסטיק, אבל תחשיבו, אתם מזמינים כאלו דברים. באים לבן אדם, אומרים לו, אין בעיה, כפרה עליך, כך, תהנה, תתפני, כך שוקולד, כך עניינים. בן אדם כזה יושב, פותח, אומר וואלה, עכשיו אני אתפור פה שוקולדים, ומה הוא בסוף מקבל? מה יש לי פה? אכבר. זה באמת רואים שזה אכבר, אבל תסתכלו. יש פה אכבר בפנים. אתם רואים? זה דבר באמת הזוי, באמת, באמת. בואו נפתח עוד אחת, בואו. בלי דיבורים. בואו נפתח, מה יש באחר?
טוב, כמה יש לנו פה? 2 כאלו כבר פתחנו. תסתכלו, זה כמו, זה פה יש בן אדם, זה ממש נראה כמו דלביה של, לא יודע מה זה. זה, הנה זה דלביה של, זה באמת דלביה של, חבל על הזמן. אוקיי, בואו נפתח, בואו נפתח ככה, נעשה כזה קומפילציה כזאת, הנה זה יד, פה, מעניין מתי אני הזמנתי את זה, וואלה, אני באמת לא זוכר, וואי, איך, מה יש פה תולעים, תגידו, יש פה תולעים. סוכריה עם תולעים. נו יאללה, באמת עכשיו בא לי לראות מה יש בפנים בכל אחת. זה עשיתי, כאילו אכלתי פה מלא שוקולדים. זה באמת עכשיו מה שבאמת, בואו נראה מה יש פה. גם תולעים. מה שהלכו לשתיים אותו דבר, לא יפה, לא יפה. בסדר, גם טוב, תסתכלו, יש פה תולעים. קטלני, אה? ובאחרון בואו נראה מה יש באחרון. אני מקווה שזה לא תולעים, אבל איך תדעו? גם תולעים. נו מה, הכזבתם אותי עכשיו, באמת, בשלושתם תולעים ובכל מיני דברים כאלו. אוקיי חברים, אז מה אני יכול להגיד? שוקולדים לא אכלנו היום, אבל הופתענו ברמה הזויה. אני לא חושב שיש אנשים שחוץ ממני שמזמינים דברים כאלו. ואני אברר אם אני הזמנתי באמת את זה. אני אבדוק את זה בהזמנות שלי, ואני אמצא את הקישור לזה. אני אשים לכם מתחת לסרטון, בתיבת המידע, תוכלו להיכנס להזמין את זה. אני לא יודע מה המחיר, אבל וואלה, אני גם לא זוכר שאני הזמנתי את זה באמת. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון, שימו לייק, תירשמו לערוץ, תלחצו על סאבסקרייב, תפעילו פעמון, תלחצו על אול איפה שכתוב, כל ההתראות לקבל מהסרטון ולא רק פה ושם התראות. תעקבו אחריי באינסטגרם, תירשמו לקבוצה שלי בפייסבוק חמסין, ואנחנו נתראה במוצר הבא שיגיע. ביי ביי.